ציור בצבעי מים שכל אחד יכול לעשות. כבר מעכשיו אני אומרת, תשמרו את הסרטון הזה ותעקבו אחריי כי אתם תרצו לראות את הסרטון הזה. אז בתור התחלה בואו נזכור איזה ציוד צריך בשביל להתחיל לצייר בצבעי מים. כמו שניתן לראות, יש לי המון סוגים של צבעים. החברות שאני הכי אוהבת להשתמש בהם זה הסט הזה של חברת ווינזור וניוטון והסט הזה של חברת סנט פטרסבורג. הם הכי מקצועיים שהיה לי. בשביל לצייר בצבעי מים נצטרך להשתמש בדפים שמתאימים לצבעי מים. ועכשיו אני אסביר בדיוק מה הכוונה. בגלל שצבעי מים זה מדיום רטוב, הוא מאוד מאוד כבד, וכאשר נשתמש בדף דק, לדוגמה כמו נייר מדפסת פשוט, הדף פשוט ייקרע ולא יחזיק את המים. ובדיוק בגלל שאנחנו רוצים את הציורים הכי איכותיים שאפשר, אני ממליצה לכם להחזיק דפים שמיועדים לצבעי מים. דפים שהעובי שלהם הוא לפחות 300 גרם, וכמו שניתן לראות ממש רואים בהבדל. הדבר הבא והחשוב לא פחות שנצטרך בשביל להשלים את הציור שלנו זה כמובן מכחולים. אני ממליצה לכם להשתמש ספציפית בסוג הזה של המכחולים שהם טיפה ארוכים ועגולים בקצה שלהם. הסוג הזה של מכחולים מחזיק את המים בצורה הכי טובה שאפשר. אני מתחילה ב2-3 מכחולים באובעים שונים. אז עכשיו בואו נדבר על איך אנחנו מתחילים את הציור. הדבר הראשון שאני עושה, והאמת הוא קצת למחמירים, אבל אני ממליצה לכם לעשות את זה גם, זה בעצם לנקות את הפלטה מהציורים הקודמים שלנו. אני לוקחת נייר ספוג במים ופשוט מנקה את הפלטה כמו לשטוף כלים. אחרי שהפלטה מתייבשת, אני אוהבת להניח אותה בצד ולהתחיל את שלב הציור. אני מתחילה את הציור שלי בסקיצה בעיפרון. שימו לב שאתם מציירים את זה על הדף שמיועד לצבעי מים. אתם בטח תשאלו את עצמכם מה אני מציירת עכשיו, אז התשובה היא סוס. הציור הזה מבוסס על מדריך שעשיתי בעבר שנקרא מדריך לציור סוס. הוא נמצא בפרופיל שלי בהיילייט מדריכי ציור, ואתם ממש מוזמנים לצייר אותו ביחד איתי. אחרי שסיימתי לצייר את הסקיצה שלי, כמו שניתן לראות, יש ממש עיפרון על הדף. אני לא יכולה להתחיל לצבוע את הציור שלי כשיש עיפרון, כי זה פשוט לא טוב. אז בדיוק בשביל זה אני הולכת להשתמש במוצר שאני ממש ממליצה לכם להחזיק גם, וזה בעצם מחק פחם. זה מוצר שניתן לקנות בכל חנות אומנות, ואני קניתי את שלי בארט. הסיבה שאני משתמשת ספציפית במחק פחם ולא במחק רגיל, זה בגלל שמחק פחם בעצם מטשטש רק את השכבה העליונה של הציור, ועדיין רואים מה יש למטה, ממש כמו שניתן לראות